חברים, עכשיו אנחנו משחקים עם דוד שלי, בן דוד שלי ורובלוקס. שלום. אם שלא שמעתם אותי, הנה, אני פה מאחוריך. מה קורה שון? שנייה. הוא אוכל אותי. שנייה, בוא נחקור פה. שנייה, אני יוצא ונכנס. למה? לא, שון. תחזור הנה. אני חוזר. אני ארביץ לך. די, אני מנסה להיכנס. הנה, עכשיו אני מצטרף. חכה לי. הנה אתה. כן, יאללה, בוא. זה פשוט עשה לי משהו. אני באה. הנה, אני באה. אנחנו נאכלים. יור, הנה דורס. אימא'לי. רוצים להרוג אותנו. כן, אבל הנה דורס. לא נוגעים בי אפילו. גם בי. וואו. תרוץ. אני מנסה... וואי, כמעט הרגו אותי עכשיו. אוי, אני על חצי מחיים לגמרי. גם אני. שיט. מתי זה נגמר? נגמר נראה לי. ניצחנו? כן, נגמר. איפה אתה? איפה אתה? אני במעלית. אני יודע, גם אני במעלית. ניפגש בפנים. הנה אני. איפה אתה? הנה אתה. טוב, אז עכשיו בוא נראה את המפלצת הבא שתצא. מי שעמד נפסל. זה הקטע. כן, אני עושה רקורד. נו, מתי זה? הנה, נפתח. מה? אוי. אבי. אני הכי טוב באבים. לא, אני לא. אני כן. לא, אני מת. אלק, אתה כן, שון. לפחות אני... נגמר לפני שאני אכלתי. לא, נפלתי. לא, זה אבי אחר. אתה בהתחלה? אני בתוך הזה שלה. אני בתוך הבועה עכשיו. איזה בועה? בתוך הראש. הנה אתה. הנה אתה. מה קורה שון? איפה אתה? פה, ליד חיה. תעמוד שנייה, תעמוד זרקוף שנייה. למה אני צריך להיות סגול? אני עומד על עצמך. נראה לי... פיגי, ביי. אני הולך לפיגי. איפה פיגי? נראה לי יש לי מספיק כסף בשביל לקנות משהו. לא נראה לי יש לי כסף. יש לך פה למטה. 600. אל תמות. אני רוצה למות. הנה אתה. לא, זה לא אתה. הנה אתה על בין הראשים. אתה קופץ? אני פה. הנה אתה. הכי גדול מכולם. בטח שהרן גדול. נותן להיכנס. אני רוצה לישון. אני אצא ראשון. יש לי 675 ש"ח. אני רוצה לבזבז אותם. איפה אני? מה זה? למה מעלית נהייתה סגולה ולמה לא נותנים לי לצאת? לא, זה התחלה פה. ניצחנו. לא, זה רגע, לא ניצחנו. אי אפשר להיכנס לפה, סתכל. דווקא אפשר. לא נראה לי ניצחנו. נראה לי אני רוצה להיכנס לשם. למה אנשים יורד חיים? יש שם מישהו. מי? תראה, כל המפלטות. 450. הרגו אותי. לא, זה לא עומדי. מלא, כולם פה. חזרתי להתחלה האמיתית. כן, אני יודע. הנה אתה, אני פה. אני קונה משהו. אני קונה משהו. בוא לחנות. אני קונה משהו. מה נקנה? אני קונה את זה. מה זה? כמה זה עולה? 450. וזה עושה אותך מהיר וזהו. ומה זה? לא! בטעות קניתי פטיש ב-300. יכול להיות שאולי הוא עושה משהו? מה הוא עושה? יש לי קיר. זה מה שזה מראה לי, קיר. לא יודע. הנה, זה בונה קירות. אני יכול לבנות קירות. הנה. אני יכול לבנות קירות. יאללה, בואי להיכנס. אני יכול גם לקנות את הזה שלך. הנה, קניתי את שתיהם. יש לי ואני הכי מהר פה. לא, גם אני עם הדיסק. איפה אתה? אני במעלית. אז הנה, אני יורד. איפה אתה? אני במעלית. כן, אני רואה, אבל איפה אתה? תקפוץ. ליד המעלית. תקפוץ. יאללה, אני יצאתי. אני לא, אני נתקעתי בראש. אני לא יודע, יש שם חושך, אני לא יודע. הכל חשוך. פאק, למה לא קניתי לפיד? למה לא קניתי לפיד? אני בסוף, אני בורח. הרגו אותי, מה הרגתי? משהו הרגתי. היית מה? זה בזבז לי? מה? אם תמת אתה לא מקבל את הדברים שלך. אומייגאש.
אני הבנתי מה הרג אותך. הבנתי מה... אימא'לה! אתה משכת את ה... אימא... אבל מישהו... יש פה מישהו גדול, זה מי שהרג אותך. הנה, חזרתי. אני יודע שחזרתי. וואו. רואה? אימא'לה, הוא בא אליי. הוא בא רדף אליי. אותך, הוא בא אליי. הוא הרג הוא אותי בא עוד אליי. פעם. הוא בא אליי. הוא שוב הרג אותי. איך הוא שוב הרג אותך? אין לי מושג, הוא היה עליי ההתחלה. הנה, חזרתי למעלית. נפלתי מהמעלית. מה? הוא בתוך המעלית. לא ידעתי שהוא יכול להיות בתוך המעלית. נשבע לך שהוא בתוך המעלית. אתה קניתי בטעות את הפטיש, ועכשיו יש לי פחות כסף. תגיד תודה, אם אתה מת אתה מאבד את הכל. אני נראה לי קונה, לא, אין לי מספיק כסף לקנות את זה. יש לי 150 רק. אבל יש לי זה. אתה יכול לקנות רק כמה כסף? וואי, איך זה נותן אני עוד ג'אמפ. פעם מת? זה נותן ג'אמפ. זה נותן גם מהירות וגם ג'אמפ. מה? אני איך מת. למה? איך מתתי? די. הוא בתוך הזה, הוא בתוך הזה. איפה אתה? הוא בתוך ה... אני עוד שם מת. כל מה? פעם איך הורגים אני מת? אותי. כל פעם הורגים אותי. אני לא יכול להיכנס. די, זה לא פייר, הוא בתוך המעלית. אני יודע שהוא בתוך המעלית. ואין לי כסף. אני ברחתי בזמן. אני ברחתי בזמן. יש. הלו. לא הרגתי. מה, הוא שוב הרג אותי. המפלצת הזה שוב הרג אותי. בגלל... הנה, הסתיים. הנה, איפה אתה? אני על 300 כסף. שח. יש לי 225. אני פה. אני הכי גבוה. הנה אתה. אני מחזיק פיצה. קנית פיצה? לא קניתי פיצה. מישהו נתן לי פיצה. תביא פיצה. אין לי פיצה. לא דיברתי אליך. יש פה אנשים עם פיצה. בטח בגלל שהם קנו. יצאתי. איפה אני? לאן ללכת? אני לא אלך לשם. אין לי פנס אז אני לא יודע מה לראות. כן, גם אני. אני הולך אחורה. אין לי לפיד. לא, נראה לי... מישהו הורג אותם. מהפה הזה. בוא סתכל. בוא. מהפה הזה. לא, אני לא יוצא. לא יכול להיות שהוא ייכנס. הוא עבר. הוא עבר, פריקין עבר. אני חוזר שם. הוא פריקין עבר. אני על חצי חיים, אני על לב אחד. תקשיב. אני על לב אחד, אני על פריקין לב אחד. כל החיים שלי מלאים, אבל... יו, אני שרדתי. תסתכל, אני על לב אחד. לא הרגו אותי בכלל. אני על בוא לב אחד. נעשה עוד משחק ונגמור את הסרטון. כן. מוכנים? בוא נראה מי המפלצת הבאה. כן. אנחנו מצלמים סרטון. קדימה, תנו לי... מה קרה עכשיו? ייי. אומייגש, כמה מהר. מה נכנסים משם. מה אמרו להרוג אותנו? איש לבן כזה עם חליפה. איכשהו, אני עדיין חי. מלא, איך אתה נפל? איפה פריקין האיש הזה? וואו, הוא בתוך המעלית. בתוך מעלית? כן, הוא יצא מהמעלית. עוד שנייה נוגע בי. לא תיגע בי. אני מפגר, לא תיגע בי. איפה אתה? פה בורח. אומייגש. בורח עם כולם. אני פה. ווי. לא אפילו נוגע בי פעם אחת. גם בי. דווקא נגע בי. לי בכלל לא נגע. הוא נעלם, זה לא יפה. תיזהר, חזרתי. נפלתי. טוב, זה הכל היום חברים. ביי.